טוב, נפתח בדברי שבח והודעה לקדוש ברוך הוא שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ברוך השם, אמנם אנחנו לא מציינים באופן מיוחד דווקא את היום הזה כיום שבח והודעה לקדוש ברוך הוא, אבל ודאי שזה תזכורת, זו תזכורת טובה להודות לקדוש ברוך הוא על 75 שנה כבר שאנחנו נמצאים פה בארץ ישראל תחת מדינה יהודית. אמנם לא הכל מושלם, המצב הוא שהשלטון עדיין בארץ ישראל הוא חילוני, אבל ברוך השם המצב הזה הוא 10 מונים יותר טוב מהמצבים שהיו לעם ישראל במשך כל הדורות כולם. צריך לדעת שמי שיקרא קצת היסטוריה של בית שני, של בית ראשון, יראה בקלות שהמצב שלנו היום, לא רק הגשמי אלא גם הרוחני, הוא יותר טוב ממה שהיה בזמן בית שני ויותר טוב ממה שהיה בזמן בית ראשון. זה דבר מאוד פשוט למי שקורא מעט היסטוריה. אז אמנם יש גם קלקולים מסוימים שלא היו בזמן דורות הראשונים שאנחנו צריכים לדעת איך להתגבר עליהם, אבל ודאי שזה לא מונע מאיתנו להודות לקדוש ברוך הוא על הטובה הנפלאה שכן יש. אז לכן בוודאי שצריך לזכור את הדבר הזה. אסור, כתוב שמי שכופר בטובתו של חברו בסופו של דבר כופר בטובתו של מקום. אז ודאי שהכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, שאנחנו נכיר בטובה הזאת ונדע שהקדוש ברוך הוא עשה לנו כאן חסדים נפלאים וטובות מרובות, דברים שלא זכו להם דורות על גבי דורות. והיא רצון שהשפע הזה והקדושה הזאת שמתחוללת בעם ישראל ימשיכו להרבות חיילים לתורה ולעלות מעלה מעלה עד שנזכה לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. נדבר על סוגיה שקצת קשורה לאווירה של היום. אחד השאלות שהתעוררו בקיבוץ גלויות שזכינו לו בדורות האחרונים זה השאלות של מנהגי ישראל. כידוע שאומנם באופן כללי זאת התורה לא תהיה מוחלפת. אחד מהשבחים הגדולים של התורה הקדושה שלנו זה שהיא הצליחה לשמור על עצמה במשך אלפי שנים כמעט בלא שינוי. כן, אמנם חז"ל אומרים שאפילו בספר תורה אנחנו לא בקיאים בחסרות ויתרות, גם בספר תורה יש לנו אותיות מסוימות שאיבדנו את המסורת שלהם, אבל מדובר באותיות מאוד מעטות. בסך הכל הספר תורה שלנו, שזה דבר מפליא מאוד, שדבר ספר תורה שהחזיק אותו ישראל בכל קיבוצי הגלויות במשך 3,300 שנה, והוא נשאר כמו שהוא ללא שינוי כמעט כלשהו. וזה דבר מפליא ביותר. זה אחד כשכל אלו שעוסקים באמונה והשגחת ישראל מביאים את זה כראיה עצומה וגדולה לאמיתות תורתנו הקדושה. ולמעשה גם בעניין של תורה שבעל פה, התורה שבעל פה בסך הכל רוב ככל הדינים והמנהגים הם בסך הכל שווים, אבל בכל אופן בפרטים של תורה שבעל פה יש לנו יותר חלוקות של מנהגים בין קהילות שונות שהתפזרו בארבע כנפות העולם, כמו מנהגי האשכנזים, מנהגי הספרדים. גם בתוך הספרדים עצמם יש מנהגים של קהילות שונות, יש יהודי מרוקו, יש יהודי לוב, יש יהודי טוניס, יש כמה וכמה קהילות שיש להם מנהגים שורשיים שמהם מנהגים של מאות שנים, מהם מנהגים של אפילו 1,000 ואולי יותר של שנים. וכאן השאלה כמובן נשאלת, כשהתקבצו כל ישראל לארץ ישראל, מה ראוי לעשות? האם ראוי שכל קהילה תמשיך לנהוג במנהגיה בבחינת אל תיטוש תורת אמך, או שראוי שכל עם ישראל יאחד את המנהגים שלו, את ההלכות שלו, ויעשו הכל תורה אחת, שפה אחת ודברים אחדים, ולא יהיה פירוד ולא יהיה מחלוקת בעם ישראל.
למעשה, השאלה הזאת התעוררה לא רק בעשרות שנים האחרונות, אלא היא שאלה מאוד קדומה שהתעוררה כבר לפני 450 שנה. כידוע שלפני 450 שנה היה כאן גם בארץ ישראל מעין קיבוץ גלויות. זה היה קצת אחרי גירוש ספרד. גירוש ספרד כידוע היה בשנת רשנון ב' ואז התחיל להיות טלטלות קצת בתוך עם ישראל. הרבה מספרד עלו למרוקו, הרבה עלו לטורקיה, וחלק גדול עלו כאן לארץ ישראל. היו כאן כמה גדולי ישראל שהם היו ממגורשי ספרד, בראשם מרן הבית יוסף, ועוד כמה וכמה גדולים שבאו, היו ממגורשי ספרד. אבל לא רק מספרד הגיעו. גם מאשכנז הייתה עלייה מסוימת כאן בארץ ישראל, גם מטורקיה כמובן, ומאוד כמה וכמה ארצות שהגיעו כאן לארץ ישראל, והתחילה להתעורר השאלה הגדולה הזאת של קיבוץ הגלויות. למעשה, עוד לפני שדנו כאן בארץ ישראל על השאלה הזאת, כמה שנים לפני כן, התעורר הדיון בטורקיה. כי טורקיה גם התחיל להיות קיבוץ של גלויות, היו שם גם קהילות אשכנזיות, גם קהילות ספרדיות, דהיינו שבאו מספרד. כן, היום אנחנו אומרים ספרדי לכל מישהו מזרחי, אבל בעצם אז זה היה ספרדים אמיתיים שבאו מספרד. והיו את הטורקים שהיו ממות קדם. וגם שם כבר התחיל להתעורר השאלה הזאת, המערי בן לב שהיה בזמנו, המארשדם ועוד כמה גדולים דנו בשאלה הזאת. אני אתייחס כאן בעיקר לדעתו של מרן הבית יוסף, שאנחנו על פי רוב פוסקים כדבריו, ונברר מה דעתו של מרן בסוגיה הזאת, האם הקהילות צריכות להתאחד במנהגים שלהם, או שכל קהילה ראוי שתנהג כמנהגה. ולמעשה יש בזה שני תשובות של מרן, שלכאורה סותרות אחת את השנייה. יש שו"ת שנקרא אבקת רוחל, שזה תשובות שמרן הבית יוסף כתב אותם, כמדומני שהוציא את זה בנו של מרן הבית יוסף. כן? מרן הבית יוסף היו לו שלושה נשים, שכולם נפטרו, וכל הבנים מהנשים שלו נפטרו, למעט בן אחרון שהוא נולד לו, אני חושב, כשהוא היה למעלה מגיל 70. והוא היחיד שנשאר זרע של מרן, והוא הוציא את הספר הזה שנקרא שו"ת אבקת רוחל, אחרי פטירתו של מרן, שזה תשובות שמרן כתב. רוב עיסוקו של מרן לא היה בכתיבת תשובות, כידוע שעיקר עיסוקו של מרן היה בכתיבת השולחן ערוך, הבית יוסף, הכסף משנה, שזה הספרים העיקריים שדרכם הוא הרביץ תורה לישראל. בסימן למד ב' בשו"ת אבקת רוחל, מרן נשאל על ידי קהילה שנוהגים בכל דבריהם כדעת הרמב״ם. כידוע שכאן בארץ ישראל, לפני שהיו נוהגים כדעת מרן הבית יוסף, היו נוהגים כדעת הרמב״ם בכל דבריהם. לא רק בארץ ישראל, אלא בכל ארצות שסובבות לארץ ישראל. מצרים פשיטה, מרן, הרמב״ם היה שם הרב של מצרים, בסוריה, בבבל ועוד מקומות, בתימן, כמה וכמה מקומות סביב ארץ ישראל שהיו נוהגים כדעת הרמב״ם בכל דבריו, למעט ממש דברים בודדים שלא היו נוהגים כמותו. והייתה כאן קהילה בארץ ישראל שנהגה כדעת הרמב״ם כמימים ימימה, ובאו אליהם קהילה אחרת שלא ברור, שהיו נוהגים כדעת הראש כמדומני, ואמרו להם, מאחר שאנחנו כאן עכשיו התאספנו למקום אחד, אתם צריכים לבטל את המנהג שאתם נוהגים כדעת הרמב״ם ולעשות כדעת הראש. הראש כבר התקבל בעם ישראל בארצות ספרד. כן, הראש אמנם הוא היה אשכנזי, אבל בסוף ימיו הוא הלך לספרד, אחרי שרבו מהרם מרוטנבורג נתפס ונהרג בכלא, אז הראש הלך לארצות ספרד, ושם הוא התפשטו ההוראות שלו בארץ ספרד, אפילו נגד דעת הרמב״ם. אבל כאן בארץ ישראל עדיין היו נוהגים כדעת הרמב״ם. עלו לארץ ישראל קבוצה שהיו נוהגים כדעת הראש, ואמרו לאלו שנוהגים כדעת הרמב״ם, אתם לא רשאים לנהוג כדעת הרמב״ם, אתם צריכים לעשות כדעת הראש. מה העדיפות של הראש של הרמב״ם? אז בדרך כלל יש לנו כלל הלכה כבתראה. דהיינו כל פוסק שהוא יותר מאוחר,
הלכה כדברם נגד זה שקדם לו. לא תמיד אנחנו אומרים את הכלל הזה, כן, אפילו בזמן הגמרא יש תוספות בכמה מקומות בש"ס שדנים מתי היו אומרים את הכלל הזה בזמן האמוראים, מתי לא היו אומרים. אבל כל פנים באופן כללי יש כלל כזה, ובדרך כלל זה הסיבה שהתקבל הראש, אפילו בארץ ספרד שהיו נוהגים כדעת הרמב״ם, התקבל הראש שמה לעשות כדבריו. ולמה? כי הוא היה האחרון. בדרך כלל פוסקים כמו הפוסק האחרון. אז זו הייתה טענה של אלו שרצו לשנות את אלו שנוהגים כדעת הרמב״ם. ואלו שנהגו כדעת הרמב״ם שלחו את השאלה הזאת למרן הבית יוסף, האם אנחנו רשאים לעשות כדעת הרמב״ם או שאנחנו לא רשאים לעשות כדעת הרמב״ם? אמר להם מרן הבית יוסף, אתם רשאים לעשות כדעת הרמב״ם. ולמה? כתוב, הגמרא אומרת מסכת יבמות, שכשהייתה המחלוקת הגדולה בין בית הלל לבית שמאי, לא הייתה הכרעה בין בית הלל לבית שמאי, כמו שהגמרא אומרת ששלוש שנים נחלקו בית הלל לבית שמאי, הללו אומרים הלכה כדברנו, הללו אומרים הלכה כדברנו, עד שיצאה בת קול ואמרה שהלכה כבית הלל. אבל עד שלא יצאה בת קול ואמרה שהלכה כבית הלל, נהגו בית הלל כדבריהם ובית שמאי נהגו כדבריהם. והגמרא אומרת, מוסיפה ואומרת, גם מי שהוא לא נמנה על תלמידי בית הלל או תלמידי בית שמאי, רשאי לבחור לו את אחת הקבוצות ולנהוג כדבריהם בכל דבריהם. דהיינו, הרוצה לעשות כבית שמאי עושה, הרוצה לעשות כבית הלל עושה. רק הגמרא מדגישה, כן, וזה נפקמין החשובה גם לזמננו, שמי שרוצה לעשות כבית שמאי צריך לעשות כדבריהם בכל דבריהם. דהיינו, גם בדברים שהם מחמירים וגם בדברים שהם מקלים. אתה לא יכול להגיד אני רוצה לעשות רק כמו הקולות של בית שמאי ואני אעשה גם כמו הקולות של בית הלל. אין כזה דבר. אם אתה עושה כבית שמאי, תעשה כדברי בית שמאי עד הסוף. אתה עושה כדברי בית הלל, תעשה כדברי בית הלל עד הסוף. כלומר, מי שעושה כחומרי בית שמאי וכחומרי בית הלל, הוא כסיל. למה כתוב? הכסיל בחושך הולך. אדם שלא יודע מה ההלכה בכל דבר, רק מספק, הוא מחמיר, אז הוא כמו כסיל, הוא לא יודע את ההלכה, ואז הוא מספק, כל הזמן מחמיר ומכביד על עצמו את החיים. לעומת זה, מי שעושה ככולי בית הלל וככולי בית שמאי, ככולות של אלו וככולות של אלו, אז האדם הזה אומר את הגמרא נקרא רשע. למה? כי אסור לך לעשות כדבר הזה. אתה רוקד על שתי חתונות, תחליט מי הרב שלך. עשה לך רב והסתלק מן הספק. לכן אדם יכול לבחור אחת משתי הקבוצות. אומר מרן הבית יוסף, אם בזמן שהיה מחלוקת בית הלל ובית שמאי, שעדיין לא נקבעה הלכה כדברי אחד מהם, כל אחד רשאי לנהוג לו מי יהיה רבו, לבחור לו מי יהיה רבו ולעשות כדבריו, על אחת כמה וכמה, הרמב״ם, שהוא כבר התפשטו הוראותיו בכל ארץ ישראל, בכל ארצות ערביסטן, שוודאי שרשאים אלו שרוצים לנהוג כדעת הרמב״ם, להמשיך לנהוג כדבריו. זו הייתה ההכרעה של מרן הבית יוסף באותו תשובה. אז כאן אנחנו רואים שמרן הבית יוסף אישר לאותה קהילה להמשיך לנהוג כדעת הרמב״ם. עכשיו, הוא לא אמר לאלו שנוהגים כדעת הראש שהם צריכים לנהוג כדעת הרמב״ם. לא. משמע מדברי המרן הבית יוסף שמה, שכל קהילה רשאית להמשיך במנהגה. מה הבסיס לזה? הרי לכאורה יש כאן בעיה. אתה יוצר מחלוקת בתוך הציבור. הגמרא אומרת במסכת יבמות, בסוגיה סמוכה לסוגיה שהזכרנו, שכשיש בית דין בעיר אחד, יש מחלוקת. כשיש הגמרא שמדנה בעניין של בית הלל ובית שמאי, שיש לאחד הדעות, גם אחרי שיצא בת קול, בית שמאי המשיכו לנהוג כדבריהם, עד שזה ידלדל ונעלם. אז הגמרא אומרת, איך בית שמאי היו עושים כדבריהם ובית הלל עושים כדבריהם? כתוב, לא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות. לכאורה אסור לעשות כדבר הזה. אז יש בזה מחלוקת אביי ורבא. אביי אומר, לא תעשו אגודות, זה רק שיש שתי בתי דינים בתוך עיר אחת. אבל אם יש שתי בתי דינים בשתי ערים שונות, כל עיר רשאית לעשות כמנהגה. אומר לו רבא, לא ייתכן דבריך. למה? בית הלל ובית שמאי, אנחנו יודעים שמבחינה היסטורית הם היו גם בעיר אחת. כן? הם לא נפרדו זה מזה. הגמרא אומרת שלא נמנעו לשאת נשים זה מזה. אז ודאי שהם גם התגוררו בעיר אחת, בית הלל ובית שמאי. ואף על פי כן אלה נוהגים כדבריהם ואלה נוהגים כדבריהם. לכן אומר רבא, שלא כדברי אביי, אלא אומר רבא, אפילו בעיר אחת
אם יש שתי בתי דינים נפרדים, כל בית דין רשאי לפסוק כפי דעתו. כלומר, אין בזה, מתי יש לא תתגודדו? כשיש בית דין אחת, ואלו עושים כדברי חלק מהבית דין, ואלו עושים כדברי חלק מהבית דין. אבל אם יש שני בתי דינים באותה העיר, כל אחד רשאי לעשות כמנהג של בית דין שונה. וככה אנחנו פוסקים להלכה. אמנם דעת הרמב״ם לא כל כך ברורה בזה, אבל מהתשובה של מרן באבקת רוחל, משמע שהוא מסכים שגם דעת הרמב״ם מודה שככה ההלכה, שכדברי רבא, ככה יש לנו גם כלל, הגמרא במסכת ממציאה אומרת, שכל מקום שיש מחלוקת רבא ואביי, הלכה כרבא, למעט מיעל כגם, שזה סימן של מקומות שהלכה כאביי, אבל בכל המקומות הלכה כרבא, אז מלא גם כאן הלכה כרבא, שאם יש שני בתי דינים אפילו באותה העיר, רשאים כל בית דין לפסוק את דבריהם, והציבור רשאי לבחור לו כמו איזה בית דין לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז אם נסכם את התשובה הזאת של מרן הבית יוסף, יש כאן שתי נקודות. נקודה אחת אומר מרן הבית יוסף, כל אחד רשאי, כן, יש בחירה חופשית, כל אחד רשאי לבחור לו איזה רב שהוא רוצה, כמו בזמן בית הלל ובית שמאי. לכן אלו שרוצים לעשות כדעת הרמב״ם, כדין עושים. דבר שני, אין לנו כאן בעיה שלא תעשו אגודות אגודות. למה? כי הציבור שנוהג כדעת הרמב״ם והציבור שנוהג כדעת הראש, זה נחשב לשתי בתי דינים בעיר אחת, שכל אחד רשאי לעשות כפי מנהגו. זו תשובה אחת בשו"ת אבקת רוחל. יש תשובה אחרת בשו"ת אבקת רוחל, סימן ר' למד ב', שם מרן הבית יוסף נשאל בקהילה אשכנזית, יש, זה בסדר, לא צריך, תודה רבה, עסקי למצוות. שם מרן הבית יוסף נשאל בקהילה אשכנזית שבאו לארץ ישראל ורוצים להחמיר כדעת חכמי האשכנזים במנהגי טרפות, האם הם רשאים לעשות כמנהגם אפילו שהם גרים בעיר שיש בה כבר קהילה ספרדית. ומרן הבית יוסף השיב להם שהם לא רשאים לעשות כדבריהם. למה? לא תעשו אגודות אגודות. אסור לקהילה נפרדת לעשות כמנהגה, הקהילה האשכנזית צריכה לעשות כמו הקהילה הספרדית. כן? למה? כי אומר מרן הבית יוסף, בהתחלה הם באו כשהם מעטים, אחר כך הם התרבו, ואז ממילא אנחנו אומרים כמה כמה בתיל. דהיינו, אם היו מגיעים קבוצה גדולה ביחד, היו רשאים לנהוג כדבריהם. אבל מאחר שהם לא באו קבוצה גדולה ביחד, אנחנו אומרים כמה כמה בתיל, והמעטים, האשכנזים, אפילו שעכשיו הם רבים, הם צריכים לנהוג כמנהג הספרדים שהם יותר רבים מהם. זה שתי תשובות בשו"ת אבקת רוחל, שלכאורה סותרות אחת את השנייה. במקום אחד אומר מרן הבית יוסף, שקהילה שנוהג כדעת הרמב״ם רשאית להמשיך במנהגה, אפילו שיש כאן קהילה חדשה שנוהג כדעת הראש, לא צריכים לאחד את המנהגים שלהם. במקום אחר, בתשובה אחרת, מרן הבית יוסף אומר שקהילה אשכנזית צריכה לבטל את המנהגים שלה ולעשות כמו הקהילה הספרדית שנמצאת כבר בארץ ישראל. איך? כן, אז אני רוצה, אמרת, הזכרת כאן נקודה אחת נכונה. אז אני רוצה להזכיר גמרא ולהסביר בעצם שהסתירה הזאת שאנחנו שואלים משני התשובות של מרן הבית יוסף, הם בעצם סתירה בסוגיות הש"ס. כן? הרי מרן, את הפסק שלו הוא לא המציא מסברה. הוא בנה כל תשובה על פי מקור מהגמרא. אז אנחנו הבאנו מקור אחד בגמרא, שכל קהילה רשאית לעשות כמנהגה ואין בעיה שלא תתגודדו. מרן הבית יוסף בנה את זה מכוח סוגיה במסכת יבמות. אבל יש לנו עוד סוגיה במסכת פסחים. הגמרא, המשנה, זה משנה וגם גמרא במסכת פסחים, שם כתוב שהאדם שהולך ממקום למקום, הולך ממקום שנהגו למקום שלא נהגו. כן, הוא הולך לאיזה, מקהילה נגיד ספרדית, הולך לגור במקום שיש קהילה אשכנזית, כן? לענייננו, כן? בזמן חז"ל לא היה לא אשכנזים ולא ספרדים, אבל היו קהילות שונות, גם בזמן חז"ל היו קהילות, היה קהילה, למשל, הגמרא אומרת במסכת שבת,
שבמקומו של רב לייזר, כן, רב לייזר הגדול, רב לייזר בן אורקלוס, היו נוהגים לחתוך עצים כדי לעשות פחמים, לחדד את הסכין של המילה. כן, שזה מכשירי מילה, שלדעת חכמים רק המילה עצמה מותר לעשות אותה בשבת. מכשירי מילה אסורים לעשות בשבת. כך אנחנו פוסקים להלכה. אבל הגמרא אומרת שבמקומו של רבי אליעזר היו נוהגים כדבריו. והגמרא שם בהמשך אומרת שבגלל זה, בזכות זה שהם דבקו בהוראה של רבם, הם ניצלו מאיזה גזרה של הרומאים. כלומר שאנחנו רואים שהגמרא גם משבחת את העניין הזה. זה לא סתם משהו שהוא דיעבד, אלא כך ראוי שיהיה, שכל עיר תנהג כהוראות רבם. אז זה אנחנו רואים שכבר בזמן חז"ל היו חלקי מנהגים, היו ערים שנוהגים כדעת רבי אליעזר, היו מקומות שנוהגים כדעת רבי יוסי, רבי יוסי הגלילי, ויש כל מקום כפי מנהגו. אבל בזמננו אנחנו מכירים את המושג יותר אשכנזים וספרדים, כן? כי כמו שאמרנו, גם בין אשכנזים יש מנהגים שונים, גם בין הספרדים יש מנהגים שונים. אז זה הגמרא שמה בפסחים דנה בזה, והגמרא אומרת שמי שהולך ממקום שנהגו מנהג מסוים למקום שלא נהגו את אותה מנהג, אז זה תלוי. אם הוא בא על דעת לחזור, הוא רשאי להמשיך במנהגים שלו. למה? כי הוא לא שייך לקהילה הזאת, הוא שייך לקהילה הקודמת שהוא אמור לחזור אליה. אבל אם הוא אין דעתו לחזור לקהילה הראשונה, הוא בא על דעת להשתקע שמה בקהילה השנייה, צריך לעשות ככל מנהגים. והגמרא שמה מזכירה את המושג שהזכרת, אל תיטוש תורת אמך. מה זה אל תיטוש תורת אמך? אנחנו מבינים שאל תיטוש תורת אמך זה עניין שאסור לי לשנות מהמנהגים של אבי הביולוגי. כן? כלומר, מי שילד אותי, אסור לי לשנות מהמנהגים שלו. אז זה צריך לשים לב שהגמרא לא מבינה ככה. הגמרא אומרת שמה זה אל תיטוש תורת אמך? אל תיטוש את המנהגים של העיר שאתה נמצא בה. אתה צריך לעשות כפי המנהגים של המקום של הקהילה שאתה נוהג כדבריה. אם אתה נמצא בקהילה ספרדית, תנהג כמו שנוהגים בקהילה ספרדית. אתה נמצא בקהילה אשכנזית, תנהג כמו שנוהגים בקהילה אשכנזית. כן, אני לא אומר את זה הלכה למעשה, כי זה עוד שאלה היום בזמננו, שיש לנו קהילות מאוד מעורבבות. כן, זה מציאות שלא הייתה בזמן חז"ל. בזמן חז"ל היה היררכיה מאוד ברורה. היה ברור מי הרב ומי התלמיד. היום יש בלבול מאוד גדול, כן, מכמה וכמה סיבות שלא נפרט אותם פה, אבל יש בלבול מאוד גדול. לפעמים יש רב שרוב העיר בכלל לא נוהגים כדעת הרב של המקום, נוהגים כאיזה רב קהילה מסוים שהוא או יותר תלמיד חכם גדול או יותר קריזמטי. לא, יש היום בלבול מאוד גדול. בכלל היום רוב האנשים הם לא תלמידים של רב שהם מכירים אותו, רוב האנשים הם תלמידים של רב שהם מכירים אותו או מהרדיו או מאיזה אלון או... זה שינוי מאוד מאוד מהותי שיש בין זמננו לבזמן חז"ל. אז זה עוד שאלות מאוד גדולות שמתעוררות בכל העניינים האלו שאנחנו אומרים, אבל אני אומר את הקווים הכלליים של היסודות הדין. אז כמו שאמרנו, יש גמרא שאומרת שמי שהולך ממקום למקום צריך לנהוג כאנשי אותו המקום. אז עכשיו נשאל סתירה. מצד אחד הגמרא אומרת שמי שרוצה לעשות כבית שמאי עושה, מי שרוצה לעשות כבית הלל עושה, ואין בזה בעיה של לא תתגודדו. רשאים גם באותה העיר שתי קהילות לנהוג במנהגים שונים. ומצד שני הגמרא בפסחים אומרת לנו שאם אתה הולך לקהילה אחרת, אתה צריך לעשות כמנהג אותה קהילה, כמובן בהנחה שאתה לא, שדעתך אינה לחזור לאותה קהילה שהיית בה. איך מסתדרים שתי הסוגיות ביחד? אז התשובה היא די ברורה, וזה הרבה האחרונים אומרים את זה. המהרשד"א, מהר"י בן לב, כמו שאמרתי לכם שהם עסקו בשאלה הזאת בטורקיה, שהתקבצו שם כמה קהילות, אז הם כולם אומרים את אותה דעה ואת אותה סברה, וכפי הנראה זה גם דעת מרן בית יוסף. החילוק הוא כזה: אם אדם יחיד שהוא אין לו בית דין, הוא אין לו כוח עצמאי, הוא בא בכוח עצמו, הולך מקהילה אחת לקהילה אחרת, הוא חייב לשנות את המנהגים שלו ולנהוג כדעת אותו קהילה שהוא הולך אליה. למה? כי אין לו שום כוח משמעותי. הוא יחיד כלפי רבים שיש להם בדין, הוא לא יכול להקים בדין לעצמו. ממילא הוא חייב לבטל את כל מנהגיו ולעשות כאותה קהילה שהוא הלך אליה. איך? לא. יש מנהגים מסוימים שכן צריך התרה, זה תוספות במסך פסחים מעריכים בזה. באופן כללי
אדם שהולך ממקום למקום והוא משנה את המנהגים שלו מצד הדין, כן, הרי הוא מחויב לשנות את המנהג שלו, הוא לא צריך לעשות התרה. כי הוא חייב לשנות את המנהגים על פי הוראת חז"ל. מתי אנחנו אומרים שאדם צריך לעשות התרה למנהג שלו? מתי שיום אחד הוא מתעורר בבוקר ומחליט לשנות את המנהג שלו, לא בגלל שהוא הלך לאיזה קהילה מסוימת, אלא בגלל שהוא עכשיו, יש איזה מנהג שהוא נהג, הוא באופן שרירותי רוצה להפסיק מהמנהג הזה. כן. כן. זה מנהג שצריך לעשות לו התרה. כן. ולמה? אני כבר אסביר. אתה צודק, אבל לכאורה, השאלה איך אתה מגדיר את אלו שבאו כאן ונהגו. זה כבר אני רוצה לדבר על הנקודה הזאת. נשאיר את זה בסימן שאלה, אני כבר אדבר על השאלה הזאת. על כל פנים, אז כמו שאמרנו, אדם יחיד שהולך מקהילה לקהילה, הוא לא רשאי להמשיך במנהגיו, הוא צריך מצד הדין, הוא מחויב מצד הדין לשנות את כל המנהגים שלו. אבל קהילה שלמה שהיא עולה ממקום למקום, והיא עולה ביחד עם הבית דין שלה, אז זה מלכתחילה כשהם מגיעים לעיר השנייה, הם מגיעים כקהילה מגובשת עם בית דין משל עצמה. ממילא הקהילה הזאת יש לה כוח של שתי בתי דינים בעיר אחת, והם רשאים להמשיך כפי המנהג שלהם. למה? כי יש להם בדין או כוח קהילתי שהוא נותן להם דין של קהילה בפני עצמה, וממילא הם רשאים להמשיך במנהגים שלהם אפילו שהם לצד קהילה אחרת. זה החילוק שרוב האחרונים נקטים בו, וממילא מובן החילוק שיש בין שתי התשובות של מרן הבית יוסף. בתשובה אחת מרן מדבר על שתי קהילות מסודרות. קהילה אחת נוהגת כדעת הרמב״ם שיש לה בדין שפוסק על פי הרמב״ם, קהילה אחת נוהגת כדעת הראש שיש לה בדין שפוסקים על פי דעת הראש, ממילא כל קהילה רשאית וחייבת להמשיך כפי מנהגיה. אבל אם יש קהילה, כמו שהיה בנידון השני של מרן, שהגיעה קהילה אשכנזית, הם לא הגיעו יחד עם בדין, הם הגיעו כקהילה של בודדים בודדים, רק אחר כך הם הצטברו לכדי קהל שלם, אז ממילא הם לא רשאים עכשיו לפתוח בית דין חדש ולהקים בית דין חדש. הם חייבים להמשיך כפי המנהגים, לא להמשיך, הפוך, לשנות את המנהגים שלהם ולעשות כפי המנהגים של אותו קהילה שהם הגיעו לשם. עכשיו נשאל את עצמנו שאלה. כל הקהילות, אני מדבר עכשיו רק לצורך העניין לקהילות הספרדיות. כל הקהילות הספרדיות שהגיעו לכאן, נגיד לפני בערך 70 שנה, כן, זה לא מדויק, כי יש קהילות שהגיעו לפני, יש קהילות שהגיעו אחרי, אבל באופן כללי, במאה השנים האחרונות, הגיעו לכאן הרבה קהילות ספרדיות מכל מיני מקומות בעולם. ולכאורה, כל קהילה, תגיד, אני באתי כקהילה בפני עצמה, ואני רשאית לנהוג כפי המנהגים שלי. השאלה אם זה נכון על פי ההלכה או לא, בעניין הזה, יש מחלוקת בין גדולי הדור האחרון הספרדים שהיו. יש למעשה בעניין הזה שלושה דעות. דעת הרב עובדיה זכר צדיק לברכה, שכל הקהילות הספרדיות כאן בארץ ישראל צריכים לשנות את המנהגים שלהם ולעשות כפי דעת מרן השולחן ערוך. כן? למשל בעניין של הקוטניות, דעת הרב עובדיה שכאן בארץ ישראל מצד הדין קהילה של נגיד קהילה מרוקאית שנוהגים לא לאכול קוטניות בחוץ לארץ, כשהם באים כאן לארץ ישראל, צריכים לעשות כפי דעת מרן, ולא לנהוג בחומרה הזאת של אכילת קוטניות. מאחר שזה לא כל כך ברור, אז הרב עובדיה כן יצריך לעשות התרה. כי כמו שאמרנו, אם אתה רוצה להתיר מנהג שאתה נוהג בו, ואין לך רשות מצד הדין להתיר אותו, אז אם אתה יכול, לא תמיד אפשר, יש מנהגים שאי אפשר לשנות אותם, אבל אם אתה יכול, למשל אשכנזי שירצה לעשות התרה, לא יכול לעשות התרה על המנהג של הקוטניות. ספרדי כן יכול, מה ההבדל? כי אצל האשכנזים המנהג הזה הוא מוחלט בכל קהילות האשכנזים. אצל הספרדים, בגלל שבתוך אותו בית כנסת חלק נוהגים לאכול קוטניות וחלק לא נוהגים, אז זה לא מנהג מוחלט, ואז ממילא השאלה אם מצד הדין אני יכול להתיר את זה, אז אני צריך לעשות התרה. לכן בעניין של הקוטניות כן צריך לעשות התרה. איך? נכון, אבל לא תמיד המציאות היא משנה את הדין. יש כמה וכמה דינים, כן, יכלנו למסור את זה שיעור בפני עצמו, שעל הרבה דינים שהיו בזמן חז"ל, שהיום אין שום סיבה לנהוג אותם, אנחנו עדיין ממשיכים אותם. בקיצור, הגמרא אומרת, במסכת בצד דף ה' כלל, שכל דין שקבעו אותו בדין,
אין בדין אחר רשאי לבטל אותו, אלא אם כן גדול ממנו בחוכמה ובמניין. יש בזה הגדרות, יש בזה חילוקים, אבל באופן כללי זה הסיבה שיש הרבה מנהגים שאנחנו לא יכולים לשנות אותם. זו שאלה גדולה, האם האשכנזים בפני עצמם יכולים לשנות את המנהג שלהם, זו שאלה מאוד חשובה, אבל זה לא העניין שלנו כרגע. על כל פנים, כמו שאמרנו, הקהילות הספרדיות, זו השאלה הגדולה. אז אמרנו, דעת הרב עובדיה, שכל הקהילות הספרדיות צריכות לשנות את המנהג שלהם ולעשות כדעת מרן, כן? הטיעון של הרב עובדיה הוא לא רק טיעון הלכתי, כן? אלא הוא גם טיעון השקפתי. למה? כי גם אם נניח שכל קהילה ספרדית רשאית להמשיך כפי מנהגה, אבל עדיין זה לא נכון מבחינה פרקטית. למה? יש לך 20 איש בכל בית כנסת שכל אחד יש לו מנהג שונה. זה דבר שהוא, ודאי שהוא לא ראוי לעשות אותו. גם אם זה אפשרי מבחינה הלכתית, אבל זה לא נכון לעשות אותו. לא נכון שכל אחד בבית כנסת יהיה לו מנהג אחר. אז לכן, גם מבחינה הלכתית, הרב עובדיה סובר שכל אלו שבאים כאן לארץ ישראל, מאחר שמרן, הבית יוסף הוא הרב של ארץ ישראל, הוא מרא דאתרא, הנוהגים כדבריו כאן ב-400 שנה האחרונים, אז ממילא כל מי שבא לארץ ישראל צריך לנהוג כדעת מרן הבית יוסף. טוב, שאלת שאלה מאוד מאוד יפה, ו... זה שאלה גדולה, זו שאלה גדולה איך הרב עובדיה באמת, האם באמת מרן הבית יוסף בנקודה הזאת סבר כדעת הרב עובדיה או לא. יש באמת כמה ראיות שמרן הבית יוסף עצמו עודד את הציבור להמשיך כפי המנהגים שלו, כן? יש שאלה בשו"ת אבקת רוחל, ששאלו איזה קהילה את מרן בענייני גיטין, שאלו אותו, אתה כתבת בספר שלך לעשות כך וכך, אנחנו לא נוהגים כך, האם לעשות כדבריך? אומר להם מרן הבית יוסף, לא, תמשיכו כפי המנהג שלכם. זו שאלה מאוד גדולה איך הרב עובדיה מסתדר עם דעת מרן הבית יוסף. ודאי שיש מהלך, ודאי שהרב עובדיה היה לו מהלך בדעת מרן הבית יוסף איך להבין את דבריו, אבל אני לא רוצה להיכנס לעניין הזה, זה לא ענייננו, אבל זו שאלה ממש מצוינת. אז זה אמרנו דעת הרב עובדיה, שכל הקהילות הספרדיות צריכות להתאחד ולנהוג במנהג אחד. דעת הרב בן ציון אבא שאול זכר צדיק לברכה, הוא יש לו שיטה קצת שונה. הוא אומר, כל קהילות הספרדיות צריכות לנהוג במנהג אחד, למעט התימנים. מנהג אחד, להתאחד במנהגים שלהם, לנהוג באותו מנהג שלא כל אחד יהיה לו מנהג שונה. למעט הקהילה התימנית, מה ההבדל בין כל הקהילות לקהילות התימניות? התשובה היא פשוטה. כשכל הקהילות הספרדיות באו כאן לארץ ישראל, אף אחד לא פתח מניין, על פי רוב, יש אולי מעטים שפתחו לקהילות מסוימות, אבל בדרך כלל לא היה בית כנסת שהוא מיועד לקהילה מסוימת. לא היה בדין שנוהגים לפי מנהגי מרוקאים. לא היה בדין שנוהגים לפי מנהגי הגרוזינים. לא היה מנהגים שנוהגים לפי מנהגי העיראקים. היו קבוצות של קהילות ספרדיות, שכולם מתרכזים לאותו בית הכנסת, ופחות או יותר נוהגים את אותם מנהגים. זה יש לו מנהג הזה, יש לו מנהג אחר. אז ממילא, בהגדרה כאן, כמו שאמרנו, זה לא נקרא שכל קהילה כאן באה עם בדין בפני עצמה, ויש לה רשות בפני עצמה. זה, העניין הזה התבטל מאליו כשעלו כאן לארץ ישראל. התימנים, מתחילה כשהם באו כאן לארץ ישראל, בגלל שבאופן יחסי המנהגים שלהם די חריגים, כי הם נוהגים בדבריהם כדעת הרמב״ם בכל דבריו, אז באופן יחסי הם קצת משונים מהספרדים, וגם הם באו עם בדין משלהם, כן, לא מיד בשנים הראשונות, אבל תוך כמה שנים מאז שהם באו כאן לארץ ישראל, כן, צריך לזכור שהקהילה התימנית נמצאת כאן בארץ ישראל עוד משנת האלה בתמר, תרמב, שזה היה אחד העליות הראשונות כמדומני, כשבאו כאן לארץ ישראל, ומאז הם באו כאן עם בדין מסודר משלהם, והיה להם מנהגים שונים ונפרדים. לכן דעת הרב בן ציון אבא שאול ש... התימנים הם יוצאים מן הכלל והם רשאים לעשות כמנהגם. זה דבר שהוא גם נכון מבחינה מציאותית. תימנים יש להם בית הכנסת משל עצמם, יש להם קהילה מאוד נפרדת. ספרדים בדרך כלל אין להם קהילות נפרדות. יש תופעה מאוד מעניינת בשנים האחרונות בקהילה המרוקאית של הרבה בתי כנסיות שנפתחות עם מנהגי מרוקו. אבל זה משהו חדש יחסית. זה משהו, יש איזה מין התעוררות
של כמה מחכמי מרוקו שכאב להם על זה שזנחו את המנהגים של המרוקאים, ואז החליטו לעשות מה שנקרא רגרסיה, לחזור קצת אחורה בזמן ולאחד מחדש את המנהגים של המרוקאים. אני לא יודע אם זה נכון לנהוג ככה או לא נכון, אבל זה מציאות קיימת. על כל פנים, דעת הרב עובדיה הייתה שהמרוקאים אין להם דין של קהילה נפרדת, ובעניין הזה גם כך דעת הרב בן ציון. המחלוקת בין הרב עובדיה לרב בן ציון זה רק לעניין הקהילה של התימנים. הרב עובדיה זכר צדיק לברכה סובר שגם התימנים צריכים כאן בארץ ישראל לנהוג כדעת הרמב״ם, ודעת הרב בן ציון שלא, התימנים זה קהילה בפני עצמה. יש דעה שלישית, שזה דעת הרב משאש זכר צדיק לברכה, היה כאן רבה של ירושלים, יהודי מופלא ונפלא, לצערנו הציבור לא כל כך מכיר את גדלותו בתורה, אבל היה אדם מאוד מאוד גדול בתורה, והוא דעתו הייתה לא כדעת הרב עובדיה, לא כדעת הרב בן ציון. הוא היה מרוקאי כמובן, והוא אחז שכאן בארץ ישראל המרוקאים גם רשאים לנהוג כפי מנהגה, כן? ואגב, אותם חכמים שאמרתי לכם מקהילות מרוקו שמנהיגים כאן לפתוח קהילות חדשות על פי מנהגי מרוקו, נאחזים בדעתו של הרב משאש, שהוא כך דעתו הייתה. דעתו הייתה שגם המרוקאים רשאים לעשות להם קהילה בפני עצמה. למה? הוא סבר שעדיין נכון אמנם שכשבתחילה הגיעו כאן לארץ ישראל לא היה קהילה מרוקאית מאוד מגובשת. זה לא מדויק כל כך מה שאני אומר לכם, כי מבחינה היסטורית דווקא כאן בירושלים יש מה שנקרא קהילת המערביים, שזו קהילה מאוד מאוד ישנה עוד הרבה לפני שקמה כאן מדינת ישראל, שזה המערביים, זה יהודי מרוקו שפתחו כאן קהילות. יש קבוצות של מרוקאים, כן, תמיד חושבים שהמרוקאים הגיעו כאן למעברות ולזה, זה, יש על זה פולמוסים שלמים, אבל יש קהילות של מרוקאים, אמנם קטנות, שהגיעו כאן עוד לירושלים, עוד לפני קום המדינה, והיה כאן קהילת מערבים, כלומר יש איזו נכונות בטענה שהמרוקאים לא ממש הגיעו כאן כיחידים, אלא הגיעו כקהילות. הדבר הזה אבל באופן עקרוני השתנה לגמרי, ועכשיו כמו שאמרתי, מנסים להחזיר את זה בחזרה, וזה דעתו של הרב משאש. דעתו של הרב משאש שכל קהילה מקהילות ישראל שרוצים להקים כאן בית כנסת עם מנהגים שלהם רשאים לעשות כפי מנהגם והכל טוב ויפה. יש היום איזה מין רוח כזאת של כמה קהילות להחיות את המנהגים שלהם, זה כמו שאמרנו, יש בזה דעות בין הגדולים, וכמו שהזכרתי שבוודאי מבחינה רעיונית היה ראוי לאחד את כל מנהגי ישראל, גם אם נדון שמבחינה הלכתית זה יש אפשרות לכל קהילה לעשות כפי מנהגיה, אבל מבחינה רעיונית ודאי שהיה ראוי לאחד את כל מנהגי ישראל שכולם ינהגו כמנהג אחד. לצערנו כנראה שעדיין לא הגיעה השעה לזה, עדיין יש את האשכנזים שלא נראה לי שהם הולכים אחר לשנות את המנהגים שלהם, יש קהילות ספרדיות, יש אנשים שמאוד חשוב להם המנהגים שלהם, וגם עדיין אין לנו סמכות רבנית מספיק חזקה שתוכל לעשות את זה. יש שניים במשך הדורות שניסו לעשות את זה, הרמב״ם, כן? הרמב״ם, הרי כשהוא כתב את הספר שלו, הוא היה לו מטרה ושאיפה, שהוא קרא לספר שלו משנה תורה, דהיינו, תיקח חמישה חומשי תורה, תלמד, אחר כך תפתח משנה תורה, שזה השני לתורה, תלמד את כל המשנה תורה ומספיק. למה? כי משנה תורה, ספר משנה תורה של הרמב״ם, הוא מכיל את כל התורה שבעל פה. זה ספר מאוד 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 ייחודי. עד עצם היום הזה לא קם אדם בישראל שיקיף בצורה כזאת את כל חלקי התורה, שזה כולל גם הלכות של בית המקדש. יש אפילו, הרמב״ם המציא הלכות שלא היו קיימות, הלכות דעות. זה לא משהו שהיה קיים לפני הרמב״ם. זה משהו שהרמב״ם מכוח עיונו בתלמוד הוציא את כל ההלכות הדעות שיש בתלמוד, גם הוסיף מדעתו, למשל בענייני רפואה, כידוע שהרמב״ם היה רופא, אז הוא הוסיף גם דברים משלו, וממש יצר תורה מפוארת וחדשה ושמקיפה את כל חלקי התורה. כלומר, אתה גם מרוויח בזה שאתה יש לך סדר בכל הדינים של התורה, גם אתה מרוויח בזה שאתה יודע את כל התורה כולה, והרווח הוא עצום. אבל הדבר הזה אמנם החזיק, כמו שאמרנו כאן בארץ ישראל, ובארצות הסמוכות לארץ ישראל במשך שנים רבות, עדיין צריך לדעת, אגב, שלפחות הספרדים ברוב ההלכות שלהם הם נוהגים כדעת הרמב״ם. למה? כי מרן הבית יוסף עצמו
יש על זה המון ראיות, וככה כותבים הרבה אחרונים בדעת מרן בית יוסף, שהוא בנה את הבסיס של השולחן ערוך שלו על פי דעת הרמב״ם. יש דבר מפליא מאוד שכותב הכנסת הגדולה. הכנסת הגדולה היה מחכמי טורקיה לפני קצת שניים, שלושה דורות אחרי מרן בית יוסף, בערך לפני 400 שנה, והוא אומר דבר מאוד מעניין. הוא אומר, כשמרן התחיל לכתוב את הספר הגדול שלו, בית יוסף, הוא התחיל לכתוב אותו בחוץ לארץ. כשהוא היה בטורקיה, מרן עלה לארץ ישראל כשהוא היה, אני חושב, אפילו אחרי גיל 50. דיינו די. יחסית מבוגר, כן? מרן נפטר בגיל 87, פז, והוא, כלומר, סך הכל היה רוב ימיו בחוץ לארץ. וכשהוא כתב את הספר שלו בית יוסף, הוא כתב בהקדמה שמאחר שיש מחלוקות גדולות בהלכה, הוא לוקח לו שלושה פוסקים שהוא ינהג יפסוק את דבריהם. הריף, הראש והרמב״ם. כשהם לא גילו דעתם, הוא פוסק כמו פוסקים אחרים. אבל אומר, הכנסת הגדולה, כל זה, מרן היה עדוק לכלל הזה כשהוא היה בחוץ לארץ. כי בחוץ לארץ לא היה איזה רב מסוים שנהגו כדבריו. היו קיבוץ של קהילות שחלק נהגו כדעת הרמב״ם, חלק נהגו כדעת הראש, חלק נהגו כדעת הריף, אז הוא קבע כלל לעשות כשלושת עמודי הוראה האלו. אבל כשהוא הגיע לארץ ישראל, הוא שינה ממנהגו, ועל פי רוב, על פי רוב הוא פסק כדעת הרמב״ם. כך אומר הכנסת הגדולה בהלכות יום טוב, וזה דבר שרואים אותו במוחש, המון המון לשונות של מרן הבית יוסף, הרי השולחן ערוך, מרן כתב אותו אחרי שהוא חיבר את הבית יוסף, אם הרב שצריך לדבר אחרי הגיע, כבודו עולה לו? אפשר מחליף פה? אם הוא יגיע רק שיודיעו לי, שלא... בסדר. על כל פנים, מרן, כשהוא, כמו שאמרנו, התחיל לכתוב ספר בית יוסף, אחר כך, בסוף ימיו, הוא כתב שולחן ערוך, שזה הקיצור של ההלכות שיוצא מתוך הבית יוסף. ולמעשה, מרן לא היה לו מספיק זמן לכתוב את כל השולחן ערוך. אז מה הוא עשה? הוא העתיק ברוב המקומות את לשונות הרמב״ם כפי שהם. כלומר, הרבה פעמים, אתה יכול, היום אפשר לראות את זה, אתה עושה חיפוש במחשב. כן? היום כל לומד יש לו מחשב, לא כל לומד, אבל רוב הלומדים יש להם מחשב שהם מחפשים. אתה יכול לחפש לשון של הרמב״ם, אתה רואה אותו לשון גם נזכרת בשולחן ערוך. למה? מרן ברוב המקומות העתיק את לשונות של הרמב״ם. כי ברוב המקומות הוא פסק כדעת הרמב״ם. עכשיו, חקרי לב, שהיה 150 שנה אחרי מרן בית יוסף ויותר, הוא כותב שאחד הסיבות שהתקבלו הוראות מרן כאן בארץ ישראל, כן, הרי זה פלא, הרי לפני מרן נהגו כדעת הרמב״ם. מה פתאום שינו והחליטו לנהוג כדעת מרן? אומר החקרי לב, אחד הסיבות לזה, זה בגלל שמרן ברוב המקומות פוסק כדעת הרמב״ם. אז ממילא, אנשים לא רצו לעשות שינוי דרסטי, אז לקחו להם את השולחן ערוך, שהוא בלאו הכי ברוב המקומות פוסק כמו שהם נוהגים. רואים שהרמב״ם, על אף שהיום אנחנו לא פוסקים בכל דבר כדעת הרמב״ם, כן? אבל עדיין ההוראות שלו תקיפות, עדיין הוראות הרמב״ם, יש להם מקום נכבד בפסיקה שלנו, בעיקר בפסיקה הספרדית. אז ממילא, הרמב״ם ברוב המקומות כמו שאמרנו, נוהגים כדעתו, וכך מרן בדרך כלל פוסק בשולחן ערוך, ו... יש יותר מזה, יש כאלו שטוענים, זו טענה שהיא לא נכונה מבחינה הלכתית, יש כאלו שטוענים, יש גם היום כזה תופעה של כמה כאלו שאומרים, בואו ננהג כדעת הרמב״ם בכל דבריו. הספר שולחן ערוך הוא ספר קשה מאוד. הרבה פעמים יש סתירות בשולחן ערוך, הרבה פעמים מרן מביא שתי דעות, על השונות של גם של השולחן ערוך, הם לא מספיק ברורים. לשון של הרמב״ם היא לשון מאוד קולחת. מאוד צחה, מאוד ברורה, אין שתי דעות בכל דבר. אז לכאורה, מבחינה טכנית, היה יותר נחמד, לכאורה, לפסוק כדעת הרמב״ם. אז יש כאלו שאומרים, טוב, אז אני עכשיו אקח את הרמב״ם ויעשה ככל דבריו. צריך לדעת שמבחינה הלכתית אסור לעשות את זה. מישהו מיהודי תימן שעדיין נוהגים כדעת הרמב״ם בכל דבריו, ויש עדיין קבוצות כאלו של תימנים שנוהגים כדעת הרמב״ם בכל דבריו, כמו שאמרנו, יש גדולים שאומרים שיש להם מקום בהלכה, כי הם הגיעו כקהילה נפרדת, והם רשאים לנהוג כדעת הרמב״ם. אבל אם אדם עכשיו יחידי, כן, אחד מקהילות הספרדים, ירצה להגיד, טוב, אני עכשיו יעשה כדעת הרמב״ם, יותר נוח לי ללמוד רמב״ם, זה יותר מסודר, יותר קל, ואני רוצה לעשות כדעת הרמב״ם בכל דבריו, הוא לא רשאי לעשות את זה. למה? כי כמו שאמרנו,
אתה, אין לך דין של קהילה בפני עצמה. קהילה בפני עצמה יש לה כוח לעשות כדברי רבם גם כשהוא דעת יחיד, כן? כמו שהגמרא אומרת מסכת שבת, שבמקומו של רב לייזר נהגו כדבריו, אפילו בדבר שיש בו איסור דאורייתא של חילול שבת. אבל כשאתה בתור אדם יחיד רוצה לחדש לעצמך לנהוג כדעת הרמב״ם, אין לך רשות. כן, הגמרא אומרת במסכת ראש השנה, אין לך אלא שופט אשר יהיה בימים ההם. הגמרא אומרת, יפתח בדורו כשמואל בדורו. כן, יפתח, הגמרא אומרת עליו דברים קשים. בכל זאת, בזמן שהוא היה גדול הדור, הוא היה מנהיג של הציבור, כל הציבור קיבל אותו כמנהיג, אתה צריך לעשות כדבריו. זה לא משנה אם הוא יותר גדול מזה שקדם לו או פחות גדול מזה שקדם לו. יש בעניינים ההלכתיים, יש טעות מאוד לא נכונה, שאנשים חושבים שההלכה זה אמת מוחלטת כמו בחשבון. הרי כשאני אומר בחשבון, אחד ועוד אחד שווה שתיים, אי אפשר להתווכח עם זה, נכון? זה שווה אך ורק שתיים. מי שיגיד לי עכשיו, זה שווה שתיים פסיק אחד, אני אגיד לו שהוא לא מבין בכלל בחשבון. אבל כשיש שני דעות בהלכה, זה לא שאנחנו אומרים בוודאות, האמת עם זה שאמר כך, או האמת עם זה שאמר כך, כן? יש ריטב"א במסכת עירובין, ריטב"א מאוד מעניין. ריטב"א אומר, איך יכול להיות בית הלל ובית שמאי? הגמרא אומרת במסכת עירובין, ששלוש שנים נחלקו בית הלל ובית שמאי, עד שיצא בת קול הלכה כבית הלל, אבל הבת קול אמרה ידיעה נוספת. הבת קול אמרה, אף על פי שאלו ואלו דברי אלוקים חיים, הלכה כבית הלל. כלומר שמצד העניין, גם דברי בית הלל, דברי אלוקים חיים. גם דברי בית שמאי, דברי אלוקים חיים. איך זה יכול להיות? אם זה אומר מותר וזה אומר אסור, איך יכול להיות שאלו ואלו דברי אלוקים חיים? כן, לכאורה זה דברים שסותרים אחד את השני. אומר הריטב"א דבר כזה. הוא אומר, זה דבר קצת, שהוא קצת קבלי כזה. הריטב"א היה פשטן, כן? זהו, אין לו דברי קבלה בדרך כלל בדבריו, אבל בעניין הזה הוא מכניס מושג מאוד מעניין. הוא אומר שכשהתורה ניתנה למשה בסיני, הקדוש ברוך הוא אמר לו, זה אסור, זה מותר, זה אסור, זה מותר, זה אסור, זה מותר. הוא נתן לו את התורה ממתת פנים להיתר, ממתת פנים לאיסור. דהיינו, רק תודיע לי כשאני. מה הכוונה ממתת פנים לאיסור, ממתת פנים להיתר? כלומר שבכל דבר שאנחנו יודעים עליו שהוא אסור, יש בו צד של היתר. בכל דבר שיש בו צד של היתר, יש בו צד של איסור. אז לכן, בעצם, כל חכם יש לו גם צד אמיתי של היתר, גם צד אמיתי של איסור. אלא שבמסקנה של הדברים, כל חכם יש לו סייעתא דשמיא לפסוק כמו שהקדוש ברוך הוא נתן בליבו, לפסוק אם הוא מוכשר לכך. אז ממילא יש אפשרות שחכם אחד יגיד אסור, חכם אחד יגיד מותר, ודברי שניהם יהיו דברי אלוקים חיים. השאלה כמובן אם אומרים את זה בכל המחלוקות שיש, או רק במחלוקת בית הלל ובית שמאי. יש רש"י במסכת כתובות שמבואר בדבריו שגם במחלוקות של המוראים אומרים אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אני פעם שמעתי בעבר, ואני מחפש את זה עד היום, ולא מצאתי, שהגאון מווילנה אומר דבר מעניין. הגאון מווילנה אומר, במחלוקות של התנאים, תמיד אלו ואלו דברי אלוקים חיים. במחלוקת של האמוראים, לפעמים אלו ואלו דברי אלוקים חיים, לפעמים אחד צודק, אחד טועה. אחרי האמוראים, דהיינו גאונים, ראשונים, אחרונים, תמיד אחד צודק ואחד טועה. זה סתם ידיעה מעניינת, אין לנו נפקמין ההלכתית בזה, אבל זו ידיעה מאוד מעניינת. חזקים וברוכים.